בסרטון הזה אני חורג ממנהגי, כי עד עכשיו כל הסרטונים עסקו בכתבי הקודש, כלומר בתנ"ך ובתלמוד, כלומר בטקסט הדתי, ולא התייחסתי לאנשים. כי אני אוהב להתעסק ברעיון הדתי ולא באנשים, כי אנשים הם שונים זה מזה, ולכל אחד תופס את הרעיון שכתוב כמו שהוא כתוב. אבל בסרטון הזה אני אתייחס לאדם נתעב, שקרן, נלוז, ופשוט צר לי, ממש כואב לי שיש אנשים כאלה במדינה שמקבלים לגיטימיות מהמדינה. תקשיב. חמאס פרסם סרטון שלאחר שתכננו לפרוץ ל-22 קיבוצים ומושבים בסמוך לעזה, ל-20 הם פרצו, טבחו, התעללו, שבו אפילו ילדים קטנים. לשני קיבוצים הם לא נכנסו, קיבוץ צעד וקיבוץ אלומים. בסרטון הם מסבירים למה. רואים אותם מגיעים לשערי הקיבוץ, אבל שני הקיבוצים האלה שומרי שבת, את זה המחבלים לא יודעים. שערי הברזל הענקיים מוגפים, נועלים את הקיבוצים לכניסת רכבים במהלך השבת. המחבלים סובבים על עקבותיהם הולכים למקומות אחרים. כי ישמרה שבת, אל ישמרני. זמיר כהן הוא רבה של שכונת אתרוג בביתר עילית. כלומר, מקבל משכורת ממדינת ישראל כרב שכונה, כי לא רק רב עיר מקבל משכורת, גם רבני שכונות. גם רבני שכונות בתל אביב מקבלים משכורת. מלבד זאת, הוא גם הקים ארגון שנקרא התדברות, שיש לו אפילו ערוץ טלוויזיה שקיבל ואישר את ערוץ הטלוויזיה שלו. אדם נאלח זה בא וטוען ששומרי השבת ניצלו ואילו הקיבוצים החילוניים נרצחו באכזריות ובמפלצתיות בגלל שהם לא שמרו שבת, ואילו היישובים הדתיים שרדו בגלל שמירת השבת. איך מדינה נותנת כסף ומשלמת לו משכורת ונותנת לו לגיטימיות בערוצי טלוויזיה אחרי דברים כאלה? חייבים לפטר אותו. עכשיו אני אתייחס לדברים שלו על כי ישמרה שבת אל ישמרני. קשה לי. ב-11 למרץ 2011 בליל שבת, כלומר בעיצומו של יום שבת, אחרי שכבר המשפחה אכלה את ארוחת שבת והלכה לישון, נכנסו ב-11 למרץ ביום שבת ב-2011 למשפחת פוגל באיתמר, רצחו עם סכין ויריות באכזריות מטורפת את הזוג ההורים הדתי ואת שלושה מילדיהם. איפה כי ישמרה שבת אל ישמרני, אדון זמיר? בספר חשמונאים, זה ספר שנכתב בתקופת החשמונאים, במאה השנייה לפני הספירה, בערך בשנת קרוב ל-140-160 לפני הספירה, מסופר שם את הסיפור הבא. כשהם מרדו נגד היוונים, אז כתוב כך, ויפלו עליהם ביום השבת, ויהרגו כל אשר במערה, וימותו הם ונשיהם, טפיהם ומקניהם, ויהיו המתים כאלף איש. אלף איש מתו בגלל ששמרו שבת. כי אז הם סברו שפיקוח נפש לא דוחה שבת, עד ששינו את ההלכה, כי הבינו שהאלוהים לא שומר על שומרי השבת, אלא הם צריכים לשמור על עצמם, ולכן פיקוח נפש דוחה שבת. באסון מירון נספו, מי שזוכר את אסון מירון, נספו 45 גברים וילדים, רובם חרדים, כלומר שומרי שבת, שבאו לקיים את המצווה לשיטתם עם קבר של רבי שמעון בר יוחאי. ואף חילוני לא העז לומר ולבוא ולהגיד, כמו שהאדם הנאלח הזה, זמיר כהן, אומר, אף אחד לא בא וטוען זה מה הם נענשו ונהרגו, בגלל שרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, היה מפר את זכויות האדם והיה גזען באומרו
שאין אומות העולם נקראים אדם, רק יהודים נקראים אדם. אף אחד לא יגיד דבר כזה, כי זה לא קשור. כי אדם זה אדם, ולא משנה אם הוא מקיים מצוות, לא מקיים מצוות. ומה שהם טובחים בנו, אנשי החמאס, זה בגלל היותנו יהודים, ולא משנה להם אם אנחנו שומרי שבת או לא שומרי שבת. אם אנחנו מסורתיים, קונסרבטיביים, רפורמים, חילונים, אתאיסטים, זה לא משנה להם. וכשהייתי חרדי, נזכרתי גם בסיפור שקצת נגע בליבנו. בשנת 1984, כשחזרו מהלוויה של בבא סאלי, בשנת 1984 הייתה תאונת דרכים, והם כביכול היו מבחינתם שלוחי מצווה, ונהרגו בתאונה ארבעה אברכים וילד. מה שהרבנים אמרו אז, אנחנו נסתרות דרכי האל, פשוט נסתרות, מה אנחנו יודעים? ובקהילה שלנו מת אבא ובן בתאונת דרכים, כשהם נסו ביחד ללמוד בחדר, הוא ללמד והבן שלו ללמוד. איי, מה אני אגיד לכם, אז אמיר כהן, מדינת ישראל חייבת להבין שאסור לה להישאר בקונספציה הזאת, שזה לגיטימי להשאיר אנשים שמתנגדים לדמוקרטיה ולחירות האדם, ומוסדות הדת מלמדים נגד חירות האדם, והציבור החילוני מקבל את זה. עכשיו תראו איזה דבר מדהים, כדי להבין על, באיזה קונספציה נמצאים החילונים ביחס לדת. אז ככה, באוגוסט 2002, כשהתחיל לעלות הערוץ ההידברות של אותו אדם נאלח, ששמו זמיר כהן, התחיל להיות ערוץ טלוויזיה של הידברות, של החזרה בתשובה. ואני כיושב ראש דעת אמת שלחתי מכתב לערוץ הזה של כבלים ולשידור ולוויין, המועצה של לשידורי כבלים ולוויין, כדי שתיתן גם לנו דעת אמת שתהיה לנו ערוץ. והוא שלח לי מכתב ב-27 לאוגוסט 2002, וכותב: לכבוד מר ידען, אנחנו לא מקבלים שיהיה ערוץ כמו של דעת אמת. והוא מנמק כך: שידורים קהילתיים בנושאי דת יכולים לכלול תמיכה בעקרונות של דת, אולם לא יוצגו עמדות או מידע אשר יש בהם זלזול באמונה ובקיום חובות של דתות. כלומר, החילונים מוכנים לקבל הטפה למען הדת, אבל ביקורת תבונית ישרה, הגונה, ללא שקרים, כמו של דעת אמת וכמו שלי, הם לא מוכנים לקבל. הם מוכנים לקבל את השקרים של זמיר כהן, אבל לא מוכנים לקבל אמת חילונית נוקבת ומבקרת את הדת. הציבור החילוני חייב לשנות את הקונספציה ביחסה לדת. מלבד זאת, אני סבור שצריך לחסל את חמאס.